הצלחנו, אני ביחד איתכם לא נוכל להיות שם, לצערי מרם, היינו מאוד רוצים. אז נעשה לכם ככה את כל הקטעים שלנו. אתם קהל קטן, אתם צריכים להתנהג כמו קהל של 100 איש או פחות. אלף איש. ירושלים של זהב, דורון ונאור, בבקשה! Thank you.
שירים ג'אז ושני קטעי ג'אז שאני מנגן, זה אור הדיגה ו... נייט מג'ניג'ן. Thank you.
יעשה שלום. גם לא יהיה בלונדון.